לזמן המליאה. עוד מעט ינאמו כאן בני נוער, צעירים, שהוזמנו על ידי יושב ראש הכנסת, גם להשתתף בוועדות הכנסת, גם לשאת נאומים במליאה. קצת ראינו את החזרות האחרונות שלהם כאן באולפן. חבר הכנסת עפו אגבאריה, מחדש, שלום לך. שלום וברכה. צריך לומר שאתה על תקן הורה מלווה היום, לא? בעצם ככה זה נכון, חבר כנסת מלווה. מה משמעות הדבר? לכבוד הוא לי ללוות את הבחורה הצעירה, היה בשארה. היה בשארה, שלום לך. שלום. מאיפה? מנצרת. בת כמה? 16. באיזה כיתה? כיתה י"א. עומדת לנאום במליאה? כן. באיזה עניין? אני עומדת לנאום בנוגע לשוויון בהשכלה ותעסוקה, שוויון הזדמנויות במדינה והשתלבותם של האוכלוסייה הערבית בכלל במדינה. כתבת את הנאום? כתבתי. מי עזר לך לכתוב? אבא שלי ומורה שלי מבית הספר. מישהו בדק פה בכנסת שזה בסדר? כלומר, שהדברים שאת עומדת לשאת מעל בימת הכנסת, כן? דוקטור יוסי בר בדק את כל הנאומים. כלומר, היה מישהו שעבר? כן. מחק לך? הוסיף לך? מחק לי, הוסיף לי, כן, אבל הגענו לפשרה. דברים שמקובלים עלייך. אז מה תפקידו של חבר הכנסת המלווה? אז תראי, קודם כל היא ענתה לך בדיפלומטיות, וממש אז היא משהו שבאמת מבשר טובות, שהיא תהיה חברת כנסת טובה בעתיד, וזה מה שאני גם מאחל לה. מה שזה עושה לי זה פשוט, אני מלווה אותה בעניין הזה, ועניין השוויון הזדמנויות, ושוויון הזכויות של האוכלוסייה הערבית במדינת ישראל, כי אני חושב שהדבר הזה קודם כל הוא קרוב לליבי, אני עוסק בזה, אני ראש השדולה של קידום יחסי יהודים ערבים, אבל העניין שהיא רוצה לקדם אותו או לדבר עליו זה את שוויון הזכויות לאוכלוסייה הערבית בכלל, וזה דבר באמת מאוד דווקא בגיל הזה שמתחילים לדבר על זה, זה אומר שאפילו הילדים האלה, אפילו הבחורים הצעירים האלה, עדיין לא מרגישים שהם חלק מהמדינה, וזה דבר שסותר את כל החקיקה הדמוקרטית של מדינת ישראל. לכן אני חושב שיש מקום את העיוות הזה לתקן אותו באיזשהו שלב, ואם ילדים כבר זועקים את זה, אז אני חושב שהדבר הוא מאוד אקטואלי. אז זהו, התייעצת עם עוד חברים לפני שבחרת את הנושא הזה? כלומר, את מרגישה שזה אחד הנושאים הבוערים ביותר, חשובים ביותר לך, כצעירה שחיה במדינה הזו? כשאמרו לי שאני הולכת לנאום, אני בעצם הולכת לייצג את המגזר הערבי. הדבר הראשון שעלה בדעתי הוא לנאום בנושא הזה. זה נושא מאוד קרוב אליי, אני מדברת על החינוך, אני מדברת על בתי הספר בכלל, על התנאים הפיזיים שם, וזה משהו שאני יכולה, שהוא קרוב אליי. ומן הסתם זה הדבר הראשון שעלה בדעתי. כן, את לומדת במנזר, את נוצריה, נכון? אני נוצריה. אני לומדת בבית ספר בפטיסטי, אבל דלתיו פתוחים לכל התלמידים באשר הם. ויש הבדל בעניין הזה בין אי שוויון, נגיד, של מגזר. אנחנו, זאת אומרת, הישראלים בכלל, בעיקר היהודים, יש להם איזושהי מין תחושה שהאחר הוא כולו צבוע בצבע אחד, כולם אותו דבר. כלומר, יש הבדלים בין נוצרים לבין מוסלמים, אולי גם לעדות אחרות, בתחושת האי שוויון? לא, ממש לא. בית הספר שלנו הוא בית ספר פתוח לכולם, ואנחנו מתנהגים באופן שווה עם כולם. ויש גם עדות אחרות בבית הספר? בטח. כן. מתרגשת לעמוד במליאת הכנסת? מאוד. זה משהו מאוד מרגש. זו חוויה, קודם כל זו חוויה של פעם בחיים. ואני הולכת... אולי לא, אולי לא, אבל זו חוויה מאוד מרגשת. אולי פעם ראשונה. זו פעם ראשונה. כן. ואני הולכת לנצל אותה עד תומה. כן, מה זאת אומרת לנצל אותה עד תומה? תסבירי. אני הולכת מה, הכנת הפתעות לחברי הכנסת? יש משהו בתוך הנאום שאת אומרת... לא משהו כזה, אבל אני הולכת... גימיקים בתוך הנאום שיתפסו את העין ואת האוזן? לא. את תשמעי את הנאום שלי. הנאום שלי עוד יישמע וכולם עוד יראו אותו. אבל אני הולכת לנצל אותה עד תומה, כאילו אני הולכת לנצל כל דקה, אני הולכת לבלות וליהנות בכל דקה. כן? לא ישתק אותך הקהל הגדול, העובדה שזה משודר מן הסתם, יהיה לחץ. כי זה נורא מלחיץ כזה מעמד. יהיה לחץ, מן הסתם, אבל אני אסתכל על חצי הכוס המלאה. ועל הנאום הכתוב, לא? ועל הנאום הכתוב. יפה, כל הכבוד. אז אני חושב שאני אלווה אותה, אני גם אעמוד לצדה שלי. אין לה איזה טיפ אחד, מה עושים בפעם הראשונה שעומדים לנאום בפני כל כך הרבה אנשים. אז אני אומר שהיא עשתה את החזרה ועשתה את זה יפה מאוד, טוב מאוד. יש לה את האופי, יש לה את האומץ.
ואני חושב שהיא תעשה את זה על הצד הטוב ביותר. הליווי הוא עד הדוכן? הליווי הוא עד הדוכן, אני אעמוד על ידה גם כשהיא תדבר, אני אציג אותה, וזה גם כן ישרה לה איזשהו גם כן תחום של ביטחון מסוים. מישהו מבני המשפחה הגיע? ההורים שלי. יושבים איפה? ביציע? ביציע האורחים? כן, יושבים ביציע האורחים. מה הם חושבים על הקריירה הפוליטית שאולי אנחנו רואים פה את ניצניה? הם אומרים שהכל פתוח. שהכל פתוח. ומה את רוצה להיות שתהיי גדולה? עוד לא החלטתי, יש לי התלבטויות, אבל הכל פתוח. כן, יש לך התלבטות. השמיים הם הגבול. זה נכון. יפה. אבל הנה, גם אתה רואה, אז הפוליטיקה. כנראה שבכל זאת יש לפחות במחשבה, יש הזדמנויות שוות לפחות... אז זה הבעיה, שזה עדיין נשאר בגדר המחשבה. זה שהיא חושבת שהיא אולי, היא חושבת שהיא יכולה להגיע ולעשות כל דבר. היא גם לא פוסלת שהיא תהיה גם חברת כנסת, או אפילו גם לא, אבל יש הרבה דברים שהיא, אפילו אם היא תחשוב ואפילו אם היא תרצה, היא לא תוכל להגיע להם. ועל זה היא תדבר, ועל זה היא מדברת. על שוויון הזכויות, שמה שבחורה בגילה יהודייה יכולה להגיע לכל תחום, שהיא, בגלל הלאומיות שלה, לא יכולה להגיע. ועל זה מה שמפריע. יש לך גם טענה אולי לחברי הכנסת הערבים שלא עושים מספיק על מנת לשרת באמת את המטרות הללו שכל כך מציקות לאוכלוסייה הערבית בישראל? כן, אני הולכת לדבר על זה בנאום. אני הולכת להגיד את זה. מה? תתני לנו קצת, תתני לנו לטעום לפחות. את לא מגלה לנו סודות. כולם ישמעו את הנאום שלי בבוא העת. זו ממש פוליטיקאית. אבל אתה מבין, יש לה גם תלונות אליכם, כי אולי אתם לא תמיד משרתים. אני חושב שיש איזשהו עליהום כזה מהתקשורת, שעל זה שחברי הכנסת הערביים כאילו לא משרתים את האוכלוסייה הערבית. הרי מי שצריך לתת את השירות זה המדינה, זה הממשלה, זה השרים למיניהם. אבל קשה להעביר חקיקה שהיא חקיקה שתומכת ומקדמת שוויון. בדיוק, כשאנחנו מציעים חקיקה, ואת יכולה לבדוק בתיקייה של כל חברי הכנסת הערבים, שכאשר מציעים איזושהי חקיקה לטיב עם האוכלוסייה הערבית, אז פה יש את הבלוק של הממשלה שהיא מפילה את זה כל פעם, פעם אחרי פעם. וזה רואים אפילו בחוקים, בחקיקה האחרונה של החוקים הגזעניים שעברו עכשיו בתקופה האחרונה, שאפילו אני הייתי המום, איך יכול להיות שחברי כנסת שבתוכם אני בטוח שהם לא היו מצביעים על זה, אבל בגלל שהם נמצאים בממשלה אפילו הצביעו. איך מחוללים את השינוי? ואנחנו הרי מדברים ביום כל כך חגיגי. בדיוק, מחוללים את השינוי על ידי זה שלהכיר שהאוכלוסייה הערבית היא אזרחי מדינת ישראל, הם שווים בכל הזדמנות ובכל מקום. ולא כאילו להפלות אותם בגלל ההשתייכות הלאומית שלהם. וזה הבעיה. ויש כאלה שקושרים את זה עם הקונפליקט עם הפלסטינים. אני חושב שאין שחר לזה. אין מדינה בעולם שמפלה את האזרחים שלה על רקע לאומי, חוץ ממדינת ישראל, ולדעתי מדינות כאלה, יש, אבל אם מדינה מתוקנת כפי שישראל מציגה את עצמה כמדינה דמוקרטית, הדמוקרטיה היחידה שמצטרפת לאיחוד האירופי או נמצאת בגבול האיחוד האירופי, אז מצד שני מתייחסת לאוכלוסייה הערבית כעולם שלישי או אפילו יותר, ובעולם השלישי גם אין את הדוגמה הזאת. אבל הכל צריך להתחיל במערכת החינוך, אם אני לא טועה, נכון? שם צריך להיות הדבר הבסיסי. נכון, החינוך וההשכלה, בעצם ההשקעה בהשכלה היא זו שתעזור לאוכלוסייה הערבית לצאת ממעגל הקסמים, מה שנקרא. ושאר הדברים את אומרי על דוכן הכנסת. היי בשארה, תודה רבה לך. עפו אגבאריה, תודה רבה. אנחנו אומרים לכם שלום ועוברים מיד למליאת הכנסת. תודה.